עינת הצופים, לא רואה הרבה לצדדים. ומרגע שאני כאן, אני חייבת להגיד שהלב שלי פשוט התרחב. זה לא יאמן לראות את העשייה של הנוער ואת הערכים שמובעים במקום הזה. והמבנה הזה, זה אני אתן לערן ולאופק תכף להציג את העשייה. אני קיבלתי אותו ירושה מדהימה מעבודה קשה שנעשתה כאן כמה וכמה שנים. אבל ראיתי בימים האחרונים את העשייה במבנה הזה, את הנוער, את המסירות, את הנחישות, את החריצות, שהם פשוט קישטו את המקום הזה בצורה מרהיבה. אני לא חושבת שיש שבט כזה בארץ. אז קודם כל, כל הכבוד לכם, פשוט עשייה מדהימה, חושן וטוי, משתחווה לפניכם. והצוות המוביל, פשוט מנהיגים פה לא בצורה הכי איכותית שיש. ולכל החניכים ופרשת וכולם, אני רוצה להגיד בית. בית זה מקום חם, זה מקום של יציבות ומקום של ביטחון. ומקום לשים את הראש, ומקום אולי גם אפילו לבכות ולשמוח, אבל זה הכר שלכם להתפתח ולהנחיל את הערכים שלכם הלאה לחניכים, ולגדל פה באמת נוער איכותי בשכונת כרמל צרפתי וכל הסביבה, ושבאמת יניג, אין לי ספק שיצאו מפה מנהיגים מדהימים. אופק וערן, אין מצב שאני אוותר לכם? בהתקנת מזוזה, אבל ערן, אתה רוצה... ערן! אז יש פה את